באנו לכאן, למקום הסימבולי הזה בו הוכרז על הקמת מדינת ישראל, כדי לומר באופן חד וברור, מדינה פלסטינית היא אינטרס ישראלי. מהיום בעשר בערב יש מדינה פלסטינית. ואם עד היום שלטנו בחיים של עם אחר, היום אנחנו שולטים בחיים של מדינה אחרת. בכ"ט בנובמבר הזה, בשבילי יום חג, אני שמח שיש לכם מדינה, כי קודם כל מגיע לכם מדינה. אני גם שמח שיש מדינה, כי מגיע לנו שתהיה לכם מדינה. נמאס לנו לשלוט בחיים שלכם. הרי אנחנו יודעים שיש לנו פרטנר. הוא שם עכשיו בעצרת הכללית של האום, זה אבו מאזן, נשיא מדינת פלסטין. אני מאמינה שנוכל להגיע לשתי מדינות, לשני העמים. אנחנו יכולים להגיע לשם, אנחנו מוכרחים להגיע לשם. מדינת פלסטין, סוף תקום. הנה والان واليوم ومن على منصة الأمم المتحدة نعلنها واضحة نعم للدولة الفلسطينية كان لمدينة فلسطين وشيهي لكلنا حق سميح شنحقق ونركض صف صف אחרי 60 سنة של מאבק אחרי ההרג אחרי הרציחות אחרי הפגיעות אחרי המלחמות נוכל בבוקר למחרת ועוד יבוא היום שנוכל להגיד עשינו את זה. אני רוצה קצת לשפוך מים קרים על עצמנו. מחר נקום לבוקר נורמלי. הכיבוש יימשך, ההתנחלויות יימשכנה, ההפקעות יימשכנה, ההשפלה במחסומים יימשכו, ואנחנו צריכים להמשיך להילחם ולהיאבק ולשנות בכלים דמוקרטיים ולקוות שבעוד שלושה חודשים תהיה ממשלה נורמלית בישראל. חצי המיליון שצעדו בקיץ שעבר למען צדק חברתי. לא יהיה צדק חברתי בלי צדק עם שכנינו הפלסטינים. לא יהיה צדק חברתי אם לא נעשה צדק עם הפלסטינים אזרחי ישראל. חבר'ה, עדיין אני אומר, יש הזדמנות. יש לכם יושב ראש רשות, מנהיג פלסטיני, יום ולילה שהוא אומר אני נגד אלימות, יום ולילה הוא אומר אני רוצה מדינה עצמאית שתחיה בשלום לצידה של מדינת ישראל. מה אתם רוצים יותר מזה? מה אתם רוצים יותר מזה? אבל העבודה מתחילה רק מכאן. האום לא ייתן לפלסטינים מדינה. הפלסטינים יצטרכו להקים את מדינתם בעצמם. ואם אנחנו בוחרים בחיים ובוחרים בעתיד, אנחנו צריכים לעזור להם להקים את מדינתם. אנחנו רואים מי נמצא כאן, ואנחנו רואים מי לא נמצא כאן. ואני מקווה שכל אחד מאיתנו יזכור את זה ביום הבחירות. אני לא בין הכי צעירים בקהל הזה. יכול להיות שאני אפילו הכי זקן פה. אבל אני מקווה לראות את הקמתה של מדינת פלסטין העצמאית, החופשית, הדמוקרטית, עוד בחיי. תודה.